לנושא אחר, נושא שאותי אישית הסעיר מאוד, סרן ישראל יודקין, שנפל השם יקום דמו בימים האחרונים. מסתבר שמשרד הביטחון לא מאשר להוריו להוסיף את המילים השם יקום דמו למצבה, ובגילוי המצבה שהתקיים השבוע, המצבה הייתה ריקה, בגלל שמשרד הביטחון לא הסכים לנוסח המצבה, אז ברשותכם כמה מילים. צבא הגנה לישראל, איזה יופי, חופרים לכולנו מבוקר עד ערב, גיוס חרדים, גיוס חרדים, גיוס בני הישיבות, התחלתם לצטט, נהייתם דוסים, האחיכם יבואו למלחמה ואתם תשבו פה, צודקים, האמת, חשוב. אבל הם מפחדים, מסבירים לכם, מפחדים שלא ייתנו להם לקיים את מצוות דתם, שלא תתחשבו בציפור נפשם, בדברים שהופכים אותם למה שהם. חרדים, ובצהל לא מבינים על מה החרדה הגדולה. ובכן, הנה דוגמה. סרן ישראל יודקין, זכרו לברכה, השם יקום דמו, מכפר חבד, נפל בקרב בצפון רצועת עזה, ועכשיו, כשמשפחתו החרדית מבקשת לחרות על המצבה שלו את האותיות ה' י' ד', ראשי תיבות השם יקום דמו, משרד הביטחון לא מאשר. לא הבנתי, לא זה כל הרעיון שאתם רוצים את החרדים איתכם בצבא, ומכבדים את דתם ומצוותם. לא אמור להיות ברור שבכל מקום שבו רוח צה לא מתיישבת עם דתו ומצפונו של החייל, תינתן קדימות לאלוהים על פני הרמטכ"ל? איך בדיוק אמורים להתגייס חרדים אם ברגע האמת מנהג אבותיהם לא נחשב? אבל בואו נניח לרגע למרצה הזה שיוצא מן השק פעם אחר פעם וחושף את פני מעצבי רוח צה"ל. יש פה עוד שני נושאים לא פחות בעייתיים, חוץ מהצפצוף על חרדים, שזה בנועל מה שנקרא. מה עם הצפצוף על משפחות שכולות? רצון של משפחה שנתנה את היקר מכל, את הבן שלה. אני תוהה אם משרד הביטחון היה מעיז להתערב למשפחה דרוזית או בדואית או להטאבית שבנם החייל נפל בקרב על הגנת העם והארץ בנוסח המצבה שלו? אבל הנושא הכי מדאיג בעיניי שרובץ מתחת לכל הסוגיה הזו הוא ההתנגדות הבסיסית של משרד הביטחון לשימוש במילה נקמה. כן, כן, נקמה. משפחה שבנה נהרג על קידוש השם. חייל יהודי שנפגע בקרב מול מחבלים שפלים ומתואבים, שראינו מה טבעם בטבח השבעה באוקטובר. משפחה שדורשת מבורא עולם לנקום את דם עבדו השפוך. לא הצבא חלילה, אל תדאגו. הצבא לא ייקום. הצבא ממשיך להיות הצבא המוסרי בעולם. השם, השם ייקום את דמו. זה לא אמור להיות בסדר? מסתבר שלמשרד הביטחון יש בעיה. או עם השם, או עם הנקמה. מפחדים כאילו הייתה כאן כללה גסה, ואולי זה שורש כל המחלות איתה מתמודד כרגע העם היהודי בדרך להכרעה וניצחון. בעצם גם ניצחון לא איזה מילה פופולרית. את ביחד ננצח החליפו בכמה מקומות לנצמח מזה ביחד, כפי שזכרו לי. ובכן, משרד הביטחון היקר, שימו לב, נקמה היא לא מילה גסה. למען האמת, הגסות האמיתית שייכת למי שליבו גס ולא מצליח להרכין ראש ולכבד בדממה רצון של משפחות שכולות, ולא רק את הרצון שלהן. אין לי ספק שאם תעברו חייל-חייל מהלוחמים הגיבורים שלנו בעזה ותשאלו אותם, על מה אתם נלחמים חיילים גיבורים? תגלו שלפני שהם יענו לכם כדי להשיב את הביטחון, הם יענו לכם כדי לנקום את דמם של הנרצחים, כדי להשיב לנו את הכבוד הלאומי. ככה זה. רוב החיילים שלכם חושבים שנקמה היא דווקא מילה סבבה. ואם לכם יש בעיה איתה, אז תסתכלו לחיילים הנוכחים שלנו בעיניים ותגידו להם, חיילים יקרים, נקמה זה מילה לא סבבה. ותסתכלו לחיילים החרדים העתידיים שלנו בעיניים גם, ותגידו להם שהדת שלהם לא מעניינת, ושהמנהגים שלהם לא מעניינים. ואומנם לפני שהם מתגייסים, אנחנו מבטיחים להם שנכבד אותם, אבל תכלס אנחנו לא. לא בחיי חיותם, ואפילו לא אחרי שהם נופלים.